חברים, כאן אלון ברגמן, והיום אנחנו בפרק 2 של סדרת ההישרדות אברקראפט. אז קודם כל, לפני שמתחילים, אני רוצה להראות לכם מה השתנה מהפרק הקודם, כי השתנה פה די הרבה. כמו שאתם רואים, יש שבילים, מזרקה, אפילו בנו פה בית. ואני רוצה להראות לכם את הבייס וילג'רים שלנו. אז אני אגיע אליו עכשיו. אוקיי, אנחנו בעצם בבייס שלנו עכשיו, אז כאן תראו, יש כאן תיבות כאלה, כל מיני לוד ודברים, פינת אינצ'אנט, יש כאן וילג'ר מנדינג, אנברייקינג, וואו, שדרגו אותו מהפעם הקודמת, שדרגו אותו. אז כאילו אתם רואים efficiency, כל מיני כאלה. אבל זה לא הנושא שרציתי לדבר איתכם היום. היום אנחנו רוצים לבנות את הבית שלנו. אז כאן חשבתי שלט שכאן יבנה הבית שלי, אז אני אאסוף חומרים ואחזור אליכם. אוקיי חברים, חזרתי לכם עם בערך כל מה שאני צריך, אז יאללה, בואו נתחיל בבנייה. אוקיי חברים, סיימנו את הבית, אז תגידו לי מה אתם חושבים עליו. זה הבית שלנו, בית חמוד, נחמד. יש כאן שתי קומות, קומה אחת יהיה כאן מיטות ואת הלוט שלי,
חומה מתחת. זה סתם, בשביל נגיד, כאילו סתם. אין באמת סיבה, זה 2 קומות, אבל סתם ליופי. אוקיי, אז זה הסרטון להיום, אני ממש מקווה שנהנתם. אם נהנתם תעשו סאב, לייק, תשתפו לחברים אחרים, ויאללה ביי.